אני רוצה להגיד רגע משהו על הקשבה, מקודם אמרת, אני חושבת שזה באמת, יש את הצד ששואל ויש את הצד שמקשיב, והצד שמקשיב יש לו אחוזי הצלחה מאוד גדולים כאילו בדבר הזה, כי גם להקשיב זו אמנות, כאילו רגע לדעת להקשיב ולא לספר לעצמי את כל הסיפורים שיש שם מסביב, ולא להגיב ולא לתקן ולא למצוא פתרונות, אלא רגע רק להיות בהקשבה. עכשיו, למה אף אחד לא לימד אותנו על החיים? לא בבית ספר, לא באוניברסיטה, לא בבית ולא באף מסגרת אחרת. לפעמים אני מרגיש שפשוט לא רצו שנדע. בדיוק בגלל זה, אני דורון עמיתי ליבשטיין מביא לכם את הפודקאסט נו מה עכשיו? מבית לייף אקדמי. בפודקאסט אני אמת את המורים והמנהיגים המובילים בעולם עם השאלה של מה עכשיו. אני אביא לכם את הפרקטיקות המדויקות לחיים. חיים של יותר צמיחה, חיים של יותר הגשמה והתפתחות. אז אם גם אתם שואלים, נו, מה עכשיו? הגעתם לפודקאסט הנכון. תקשיבו לשידור ותגלו בעצמכם. ערן שטרן וורד סבג, איזה כיף שאתם פה. אהלן. אז מי שלא מכיר, ערן וורד זוג, חוקרים של אינטימיות, ויצרו חבילת קלפים מדהימה שאנחנו נדבר עליה, אבל עוד לפני כן, חברים טובים, ערן שטרן כותב הספרים, להגשים, להתעורר, מנטור, עם המון המון מיילג' בעולם ההתפתחות האישית, וורד העירה את ערן לאינטימיות, ואנחנו הולכים לדבר על זוגיות, על משחקים, על עונג ועוד כל מיני דברים, אז תצטרפו אלינו. והשאלה הראשונה שתמיד אני שואל, ערן, ורד, מה עכשיו? כשאני אגע, עכשיו תקפי, אני אגע. מה עכשיו? אני חושב שפחות באיזשהו מקום שאנחנו באים, באמת הזכרת את המשחק שפיתחנו, ואחד הדברים שככה, ככל שנתנו לו יותר אנשים לשחק, ויותר היינו באינטראקטים, אנשים ששחקו במשחק, הבנו עוד כמה אינטימיות, זה סוג של מתנה שאפשר באמת להביא לחיים שלנו, יכול גם ברמה שלי, ואני יודע שגם אצל ורד זה ככה, ככל שבאמת העמקנו את האינטימיות שלנו, לא רק בינינו, אלא בכלל עם הסביבה, עם חברים, זה הביא ממש לרמה עמוקה יותר של קשרים, ולרמה חושב הרבה יותר פנימית, של יותר של שמחה, של הגשמה, של מימוש. נכון. אני חושבת שאנחנו, עכשיו אנחנו עסוקים בלהביא את התפיסת חיים שלנו החוצה, להוציא אותה החוצה. זה משהו שאנחנו בינינו, כל הזמן, מתחילת הקשר שלנו, אני חושבת אנחנו מאוד עובדים על האינטימיות בינינו. זה משהו שהוא לא בא לנו באוטומט, כל אחד מאיתנו בא מתוך איזה עולם אחר לגמרי שחשבנו שאנחנו אולי רוצים, יודעים להיות אינטימיים, אבל הבנו שלא כל כך. ומתחילת הקשר זה מה שאנחנו ממש עובדים ומקדמים אותו. והיום, מה שעכשיו, זה שאנחנו רגע מוצאים את זה החוצה מתוך תפיסה שזה משהו שראוי וכדאי שכולם יכירו, וכל אחד יבחר את המינון של האינטימיות שנכונה לו בחיים, אבל שיש שם איזושהי מתנה גדולה ששווה לי. שווה להכיר אותה. אנחנו נפגשים בבוקר שבו הרבה דברים קורים, בתקופה שבה המון דברים קורים במדינה. כן. אני שואל את עצמי ואתכם, לאנשים יש רוחב פס לאינטימיות? משם מתחילים. אני חושבת שאם לא יהיה לי אישית את המקום הזה שיש בו את האינטימיות ואת האמת ואת המקום שבו אני יכולה להיות אני, בתוך המרחב הקטן שלי בחיים, אז לצאת החוצה לתוך המציאות שהיא ממש לא פשוטה, זה היה לי ממש בלתי אפשרי. זה כמו איזה מין משהו ששומר עליי ונותן לי באמת כוחות כדי להתמודד עם כל מה שמתרחש בחוץ. אני קצת מרגישה לפעמים שזה שפה אחרת. כי באינטימיות יש המון אמת וכנות ורצון באמת להיות פגיע, להביא פגיעות, ובחוץ מה אנחנו רואים? כל הזמן מספרים לנו כמה כל אחד יותר חזק, כמה עשינו, כמה הרגנו, והאמת היא לא הדבר הנפוץ ביותר בתקופתנו, לצערי.
ואני קצת מרגישה שזה כמו לדבר שפות אחרות באיזשהו אופן, או באמת לחיות עם עולם ערכים אחר, אבל זו האמת שלי, ואני חושבת שזה ממש שומר עליי בתוך המציאות המורכבת הזאת. זה מזכיר לי, ירן, כשהתחלת את המסע הזה, אז הייתה לך תקופה שממש לא יכולת לדבר עם אנשים שלא מדברים את השפה. גם היום, אני חושב שגם היום, בגבות תהליכים שאני עברתי, אז היום להיכנס לשיח של, שהוא שיח מאוד טיפוסי, בדרך כלל, אתה יודע, בעולמות עסקיים שאנחנו באים מהם, ואתה יודע, כמה עשיתי, כמה השגתי, כמה מכרתי, כמה סגרתי, כמה, זה לא מעניין, כאילו איפה הלב, אז אני באמת, אני חושב שהסביבה שלי גם מאוד השתנתה בעקבות הדבר הזה, זאת אומרת, באופן טבעי, אנשים שאני יכול יותר כאילו באמת לשים רגע את הלב על השולחן ולדבר בצורה כנה ואמיתית לגבי מה שקורה, הרבה יותר מעניין לי במרחבים האלה, לעומת מרחבים שהם מנועלי אגו ושיח כמו שאנחנו רגילים אליו. אבל יש שתי דרכים להתייחס לזה, אחד זה להגיד מה שהיה כבר לא יהיה, להתנתק מהחברים הישנים ולייצר לכם סביבה שתומכת באינטימיות, באהבה, בפתיחות, בכל מה שאתם מביאים היום לעולם, ואתם מחליטים גם לעשות את ההפך, לעזור לאנשים לעבור מהעולם הישן נקרא לזה, או העולם שמדבר את שפת המספרים, לעולם שמדבר את שפת הלב. ונותנים להם כלים לזה. כן, זהו, אני אגיד שאני חושבת שזה משימה אינסופית, זאת אומרת, גם אני בתוך החיים הכי קרובים הפרטיים שלי, יש חזיתות, כאילו יש מקומות שהרבה יותר קל לי להביא את זה, את השפה הזאת, ויש מקומות שזה יותר מורכב, ואולי גם אני אף פעם לא אצליח, אבל כרעיון, כאידיאל, הלוואי וככה יראו חיים. ואני חושבת שכן, שאנחנו מביאים את השפה הזאת גם עם הקלפים, אבל אפילו אתה ישבת איתנו באיזה ערב כזה שהתחיל מהקלפים, אבל כאילו אפשר לנו רגע באמת לשאול שאלות שהן יותר במה אני עובד, ומה, אפילו אולי כמה ערבים כאלה היו לנו, במה אני עובד ומה אני עושה, והשאלות מתחילות מהעומק. כן, אולי נדגיש. אני שיחקתי במשחק הזה כבר לפחות 5-6 פעמים, פעמיים איתכם, ומשחק עמוק, משחק אמיתי, משחק שנוגע בלב, משחק שפותח את הלב ומייצר את הדבר הזה שנקרא אינטימיות, שאנחנו יודעים שלפי מחקר של שטרנברג מייל, תמיד שומרים מחקר של, אתם יודעים, ישור כולם מקשיבים. שטרנברג. כן, 500 ומשהו זוגות, והוא בדק מה הנוסחה. לזוגיות מצליחה לטווח ארוך. והדבר הראשון שעלה, הנוסחה בעברית זה אמת. הדבר הראשון שעלה זה אינטימיות. בלי אינטימיות אין מערכת יחסים, בלי אינטימיות אין חברות. אין חברות, בלי אינטימיות, הם אומרים, נוטים לייחס את זה יותר לאנשים, נשים לא יכולות להגיע להמשך, בלי שיש את האינטימיות. והחלק השני זה מחויבות, והחלק השלישי זה תשוקה. אתם מחוברים לכל שלושת האותיות, ויש לכם אמת במערכת היחסים, אבל תשוקה לבד זה סטוץ, תשוקה עם אינטימיות זה מה שנקרא רומן, אבל תשוקה עם אינטימיות ומחויבות, מערכת יחסים שמצליחה לטווח ארוך, אז זה קלפים שיכולים לעזור לבני זוג לפתח את האינטימיות שלהם, אבל זה מצריך גם פתיחות, זה מצריך גם אומץ, זה מצריך גם לגעת במקומות רגישים. תראה, אינטימיות בהגדרתה היא בעצם היכולת שלנו להביא שיח, להביא את עצמנו בצורה מאוד פגיעה לתוך שיח, לתוך דיאלוג, וזה יכול להיות עם בן זוג או בת זוג, יכול להיות עם הילדים שלי, יכול להיות עם חברים, זה לא משנה, בכל מערכת יחסים שהיא, אנחנו כאילו הקלפים לכאורה מיועדים לזוגות, אבל בפועל ראית, אנחנו שיחקנו אותם במפגש שהיינו, זה 10 חבר'ה ושיחקנו בהם, אז זה לא רק לזוגות, ופגיעות היא הדבר ההכרחי בבסיס של זה, זאת אומרת, כדי שאני באמת אוכל, הפגיעות מאפשרת לי להיות אמיתי, שזה אני חושב מה שאנחנו רוצים, זאת אומרת, אנחנו רוצים בקשר, בטח בקשרים קרובים, להיות אמיתיים, בלי המסיכות, בלי הפסון, בלי הפרסונה, באמת להיות איך שאני, כשאני, ואין לנו הרבה מקומות בחיים שאנחנו מאפשרים לעצמנו להביא את עצמנו כמו שאנחנו, בלי באמת כל המעטפת הזאת שאנחנו יוצרים מסביב. ודווקא בקשרים האינטימיים, שאני יכול רגע להוריד את המסכות, לשים בצד ולאפשר לבת הזוג שלי לראות אותי עכשיו על כל כולי, על יופיי, על חטאיי, על כאביי, על פצעיי, זה מקום מאוד טוב רגע שאני יכול רגע
להתרווח לתוכו ולהניח את כל המאמץ הזה, כי זה מאמץ להחזיק את הפרסונה החיצונית הזאת כל הזמן. אמרת משהו על אומץ, ואני אגיד ש... קודם כל צריך להיות אמיץ להיות במערכת יחסים, אני חושבת שיש שם משהו שהוא מראש, כאילו אם זאת מערכת יחסים טובה ובריאה, זה כל הזמן דורש עבודה ודורש התכווננות לאורך כל הדרך. וכאילו הרבה מהקלפים פה הם באמת קלפים שהם מאמתים שאלות לא פשוטות, ככה שמות בפנים, כאילו שאלות שהרבה מהן לא חדשות, הן מוכרות, הן נאמרות בשיח בסלון, במטבח, תוך כדי מריבה או סתם, אבל רגע, ההצעה שלנו כאן היא רגע להגיד את אותם הדברים פשוט בצורה שהיא קרובה, בצורה שהיא מקרבת ולא בצורה שהיא מרחיקה. במקום לצעוק, כאילו כל מיני מסרים כאלה אחד לשני, אז רגע לשבת ולהגיד מה באמת אני רוצה ומה באמת חשוב לי ומה אני מבקש ממך ומה אני צריך עזרה. במקום להגיד למה אתה אף פעם לא... נגיד, אני ממש צריכה שתעזור לי, בוא נבדוק כאילו מה אפשרי מבחינתך, כאילו זה נשמע אחרת לגמרי. אז זה לא ששיחות הן לא נעשות, הן פשוט נעשות בצורה שהיא קצת משוקמקת, כאילו, והיא מרחיקה, והיא לא עוזרת באמת לזוגיות בשום צורה. אמרתם קודם שלא הייתם שם, לא כשנולדתם, לא כשהתבגרתם, לא כשהתחתנתם, לא כשהתגרשתם. אז איך באמת מגיע החיבור הזה וההליכה כל כך עמוק? אל תוך האינטימיות, אל תוך האמת, into me you see. זה ממש, באמת, לפתוח את כל ה... איך אנחנו קוראים לדבר הזה שאנחנו שמים פה, המגנים והשריון, ולשחרר אותו אל מול האדם שבחרנו להיות הבן זוג שלנו. אני הרבה פעמים דרך סתירות, אני חוטפת סתירה ולומדת מה מזה אני צריכה לעשות ואיך להשתנות. אני חושבת שלי סביב הגירושים באמת היה שם איזה שבר מאוד גדול שחייב אותי כאילו להיות מאוד פתוחה ברגע לספר מה קורה ומה עברתי, כאילו מה שעד עכשיו אולי כיסיתי בצורה נאה ויפה, עכשיו כאילו רגע אין ברירה וצריך, אני רוצה להוציא את זה החוצה. ומשם כאילו הבנה שבאמת זאת הדרך שמעניינת אותי. ואני חושבת שבמפגש עם איראן, באמת מאוד מההתחלה הבנו שאנחנו לא רוצים לחזור על מה שהיה פעם. כאילו שאנחנו כן מבקשים לנסות לעשות את זה הפעם אחרת. ושאם לא נביא אמת, כי כל אחד מאיתנו הוא כבר איש גדול, אנחנו די, כאילו אנחנו מגיעים עם הפצעים שלנו, כן. אנחנו מגיעים עם האכזבות שלנו, מגיעים עם הדפוסים שלנו. ואם נמשיך ללכת עם הדבר הזה ראש בקיר, ולא רגע נשב ונדבר על זה, ונחשוב כאילו איך זה פוגש אחד את השני, אז בסוף זה יהפוך להיות מריבות ופיצוצים. כן. אז רגע באמת להבין שמשם יש מקום לרפא מורכבויות. אני חושב שבאמת עבורי כשהקשר שלנו התחיל, אז משהו שהיה מאוד בבסיס שלו, זה ששמים את הכל על השולחן. מדברים על הכל, ושזה היה מאוד שונה מקשר קודם שאני באתי ממנו, שהיה שם הרבה דברים שכאילו לא הייתי בהכרח מייזסים, כי זה אולי היא לא תבין את זה, או שהיא תיפגע, וכאן באמת התהליך שעברנו ביחד זה ששמים הכל על השולחן. ולמדנו מתוך זה, כבר התפוצצנו על מלא דברים, כאילו, היו לנו מלא מוקשים שדרכנו עליהם בדרך, אבל למדנו בתוך התהליך הזה, כאילו, כל אחד רגע גם לקחת אחריות על עצמו, על הרגשות שלו, והרבה פעמים אנחנו נמנעים מלומר משהו, כי אנחנו מפחדים שבן הזוג ייפגע, אבל אז הדבר לא נאמר, אבל יש לנו שיחות לא מדוברות בינינו, ואז יש הסתרה, ואז אין אמת, וזה בטח לא אינטימיות. ופה בעצם למדנו שכן, אנחנו שמים את הכל, ואם עכשיו אני אגיד משהו ולה זה כואב, אז אחריות שלה ולהפך. ואנחנו למדנו להתנהל בתוך הדבר הזה, וזה מאפשר לנו באמת להעמיק כל הזמן. יש דברים שאנחנו אפילו מסתירים מעצמנו, אנחנו מחביאים אותם עמוק בתוך המרתף, בתוך איזה קופסה, ואנחנו אפילו לא מודעים להם, ואני רואה אתכם, רואה את האהבה שלכם, רואה את הקשר המתהווה כבר כמעט 3 שנים? זאת אומרת 4 שנים, וואו. ממרץ שנהנים. כן, ואני רואה אתכם באמת עושים את מה שרוב הזוגות מפחדים לעשות, חופרים יותר ויותר עמוק, יותר ויותר עמוק בשביל להגיע לכספת הזאת, לוולט הזה,
שם למטה ומוכנים להוריד עוד ועוד ועוד מסכות, זה הרי אינסופי. נכון. אתם יודעים, כמו שלא נגמר העבודה של ביירון קייטי והמסע של ברנדון בייס, גם פה אין סוף לעומק שאנחנו יכולים להגיע אליו. יש עדיין דברים שאתם מסתירים אחד מהשני לדעתכם? לא יודעת אם נקרא לזה מסתירים, אני חושבת שזה מגלים, כאילו יותר מאשר, כאילו אני לא מרגישה שאני מסתירה משהו, אבל הנה אפילו עכשיו יש לנו את ה, קוראים לזה הבייבי החדש שלנו. נכון. וסביב זה, זה פתאום עבודה משותפת, ואז זה מעלה דברים חדשים שלא התמודדנו איתם עד עכשיו, כאילו, ודינמיקות חדשות, ורגע פתאום, אוקיי, מה התפקיד שלי ומה התפקיד שלך, ואיך אנחנו... ורד פתאום פגשה את הצד המאוד דומיננטי ודוחף שלי. פרודקטיבי שלו, כאילו. קוראים לו Drive for Results, ו-Action Oriented, ועוד כל מיני דברים. המנדס יצא, המנדס יצא. וכן, וזה פתאום לא פשוט לה, כי אחד היא פחות ראתה אותי בהיבטים האלה, ופתאום זה גם מערב אותה, אז אתה יודע, אז אני פתאום רק קובעים עם זה ועם זה ועם זה, וכאילו, רגע, אני בסחרחורת כבר אצל מי אנחנו מחר, וכאילו, אז מי, אני מחזיק את זה, אבל זה כן, אז זה מעלה דברים. אבל גם מתוך הדבר הזה, כאילו, אז באמת אפשר רגע לדבר על זה שיש פה דברים, כאילו, אני באתי ואומרת, אני מרגישה שאני מאכזבת, כאילו, שאני מאכזבת אותך, כי אני לא עומדת בקצב, כאילו, אני לא מצליחה לעשות עבודה כמוך. עכשיו, יכולתי להגיד, אתה כועס עליי, למה אתה כועס עליי, כאילו, אבל זה, כשאני באה מתוך מקום של רגע, מה אני מרגישה ומה הפחדים שלי, כאילו אני מפחד לאכזב אותך בעצם, אז הוא יכול להסתכל ולהגיד, רגע, בכלל אני לא כועס עליך, בעצם ככה אני מתנהל כשאני, בפרוסס כאילו, כשאני יושב על הדברים, אז ככה אני, רגע, אנחנו לא מכירים את זה אחד אצל השני, בוא נדבר על זה רגע, ופתאום משהו שהיה יכול להיות כאילו מריבה, כי כל אחד בתוך העמדה שלו ומספר סיפורים לעצמו, זה הופך להיות משהו שהוא מקרב, כאילו, והזדמנות רגע להבין איך מתקדמים משם. אני אתן עוד איזה דוגמה, כאילו, של לפני כמה חודשים נסענו ביחד לריטריט שעברתי, 50 גוונים של חופש, ובדרך בנהיגה לשם אמרת לה, רק תדעי, כי את לא ראית אותי בסיטואציות כאלה, כן? כשאני שם, עכשיו בחמישה הימים האלה, אני מאוד בפוקוס על מה שקורה כאן, וזה אומר שכנראה אני, יכול להיות שתגידי לי דברים ואני לא אשמע אותם, יכול להיות שאני, כי אני בפוקוס, עכשיו זה לא שאני לא רוצה להקשיב, אני פשוט כרגע נכנס למוד מסוים, שזה המוד שאני נמצא בו בריטריט, אז תדעי שככה אני. ואני חושב שהדבר הזה עשה... כן, מאוד משמעותי. מאוד משמעותי, כי מאוד בקולות אפשר לקחת את זה, רגע, אתה לא מקשיב לי עכשיו, אני כאילו... אתה מתעלם ממני, פתאום לא אכפת לך, אני זה, אני רק עוזרת לך, כאילו, כמה סיפורים אפשר לספר על הדבר הזה, כאילו... נכון, ולדבר על זה מראש, לשאול את השאלות, להכין אחד את השני, וגם תוך כדי... האפשרות של לפתוח של מה אני מרגישה ומה אתה מרגיש ומה זה עושה לנו. בתוך המשחק יש גם ככה הסתכלות קדימה, איפה היינו רוצים לעשות את החופש הבא שלנו, או כל מיני דברים כאלה. זה מחולק לכמה קטגוריות, נכון? יש, בואו ככה נראה את המשחק, קלפים לחיזוק והעמקת האינטימיות. יש כאן חוברת כזאת עם באמת איזשהו פתיח קצת על מה זה אינטימיות. יש שם בעצם גם 8 אפשרויות משחק שאפשר לשחק שונות, אפשר לשחק בקלפים. קלפים מאוד מאוד יפים, ותשימו לב לוויז'ואל, איזה מדהים הוא, וואו. אנחנו באמת מאוהבים בהם, כאילו זה התינוק שלנו. ממש ממש. וכאן יש חבילה של קלפים, אני מנסה להראות את זה, יש 3 צבעים בעצם. כל צבע מתייחס לקטגוריה, קטגוריה אחת עוסקת בראש, בשאלות שהן יותר של הראש, כמו איזה דברים אני אוהב בך ואף פעם לא אמרתי לך, או... איזה אתגר אני מתמודד היום. יש שאלות שהן קשורות לרגש, והן שאלות שעונים עליהן מהלב, כמו איזה כאב משמעותי יש בך והייתי רוצה להקל עליך, או מה הפחד הכי גדול שלי. ויש את השאלות האדומות שעסקות במיניות, כמו מה הפך אותך לסקסי ומושך בעיניי, או איך הייתי רוצה להיות מופתע במיניות שלנו. ועוד ועוד. איזה מדליק. ואני אגיד שהשאלות של המיניות, אני חושבת של... אני לא יודעת להגיד באחוזים, אבל המון המון זוגות בכלל לא נוגעים בשאלות האלה, כאילו, גם אם יש להם מיניות וזה נעים וכולם מסופקים, הם לא עוצרים רגע לשאול את עצמם את השאלות האלה, כמו באמת מה עושה לי את זה, מה הייתי רוצה לקדם ולשפר, מה הפנטזיות שלי, כאילו, ורגע לשבת רק ולדבר על זה, כאילו, בלי איזו דרישה סביב זה, כבר יכול להיות ליצור שם חיבור עמוק. אני חושב שאחד הדברים היפים היה לראות אתכם משחקים בזה, לראות את העומק שאליו אתם מגיעים. זאת אומרת, אפשר לענות על השאלות בצורה
אחת, ואפשר לענות על השאלות בעומק. אני עוד רגע אבקש מכם להרים איזה קלף, לראות איך זה עובד, ולראות איך זה עובד, כי אני ככה נותן פרומו, כשאני ראיתי אתכם משחקים, אז אתם לוקחים רגע זמן, אתם חושבים על התשובה, אפילו שאתם מכירים את השאלות האלה, באמת, לעומק, לעומק, וכל פסיק, וכל מילה נשקלה, וכל דבר, ולפעמים חשבנו שיש פה איזו שאלה שיכולה לעורר איזה קרייסיס בין הזוג או משהו כזה, וחשבתם על הכל, ועדיין אתם עונים כאילו עוד רמה, עוד רמה, עוד רמה על אותה שאלה שכבר עניתם עליה. אז מאיפה באות התשובות? מהראש, מהלב, ממה? איך לשחק את זה נכון? אני חושב שעל עצמי, כאילו אני אגיד, אתה יודע, כששואלים אותנו כל שאלה, אז תמיד יש איזושהי תשובה ראשונית שקופצת לנו בראש, ואחר כך הרציונל שלנו... האינטואיטיבית כזאת. האינטואיטיבית, ואז הרציונל שלנו מתחיל עכשיו רגע לנסח לזה, וכשהראש נכנס... וגם איך זה יישמע. כשהראש נכנס לחשיבה, הוא מתחיל, אז איך זה יישמע, ואיך היא תגיב, ומה איך זה ייראה, ואיך זה יתפס, ומה תחשוב עליי, וכל מיני דברים האלה. ואצלי כאילו, אני היום מאוד מנסה לזהות את התשובה האינטואיטיבית, ואז כשנכנס כל תהליך החשיבה, אני מסתכל שהוא עדיין בהלימה לתשובה האינטואיטיבית, כי הרבה פעמים החשיבה תעשה, היא תנסה למסך את זה, לעטוף את זה, להדחיק את זה, להחליש את ה... ואז זה לא יוצא באמת הדבר האמיתי שרציתי להגיד, אז אני מסתכל על זה, ולא פעם אני יכול לראות שהפער כאילו בין התשובה שמתנסחת בראש למה שהייתה התשובה האינטואיטיבית הוא גדול יותר, שזה אומר בשבילי סימן שאוקיי, זה מפחיד אותי. מפחיד אותי לתת את התשובה האותנטית האמיתית שיצאה לי. ואם זה מפחיד אותי לתת את התשובה האותנטית האמיתית, כנראה שזו התשובה שצריכה להיאמר. מדהים. אוקיי, וזה תהליך שכאילו אני, שקורה לי הרבה עם עצמי, שאני עושה עכשיו היום. היום אני כבר פשוט אימנתי את עצמי בזה, לזהות את זה, ואז אני יודע, וככל שהפחד יותר גדול לתת את התשובה האמיתית, ככה זה אומר שזה יותר אמת. זה הסימן. שמתי לב שמאוד נעים לקחת את אותה שאלה וששני בני הזוג עונים עליה. כי זה עוד העמקה. זה גם העמקה, וזה גם אני חושב מייצר איזשהו מצב של קצת מוריד את הלחץ. כי נגיד הייתי, רק אני מקבל עכשיו שאלה והייתי אומר, אוי, זו שאלה ממש קשה, והיא תקבל את כל הקלות, נכון? ברגע שאני יודע שאני אענה, אבל גם היא תצטרך לענות, אז זה מרגיע. וגם אני אגיד ש... בהכללה, אוקיי, אבל לגברים יותר קשה לפתוח את הלב, יותר קשה להם לדבר את שפת האינטימיות, כאילו, זה בהכללה. אבל אם אני משחקת עם הבן זוג שלי, ואני רוצה להביא עוד אינטימיות, אז אולי אם אני אשלוף קלף ואני אענה עליה בצורה אינטימית, עכשיו אני מלמדת אותו. הרמת את הרף, הרמת את הרף מה שנקרא. וגם, אני חושבת שגם היום, כאילו, אנחנו יכולים לענות על שאלה, ואז אחד יגיד לשני, עכשיו תביא יותר מהעומק. כאילו זה כאילו יש רמה, עכשיו אני רוצה יותר מזה, כאילו ו... בזמן שאני משחק את זה, אני אומר לעצמי, זה גם קלפים להקשבה. כי זה מאפשר לנו לא רק להיפתח ולהיות באינטימיות, גם להקשיב לאחר, ללמוד עליו, ללמוד דברים שלא היינו, כאילו זה לא באופן טבעי שאנחנו נשאל כאלה שאלות, ופתאום יש לנו את האפשרות להקשיב וללמוד המון על בן הזוג שלנו. דברו איתי קצת על הטכניקה הזאת של שאלת שאלות, כי היא המהות של כל הקלפים והאינטימיות. אני חושב שבעצם מה שהמשחק והקלפים מאפשרים זה באמת להוציא אותנו מהדפוס של מדפוס המחשבה או ההתנהלות היומיומי שלנו, שהרבה פעמים, אתה יודע, זוגות נמצאים באיזשהו מצב תפעולי של חיים, כן? או מצב של האשמות, או ציפיות, או כל מיני דברים כאלה שאנחנו בדיאלוג או בקונפליקט אחד עם השני. ובעצם אם אני עוצר רגע ונשאל איזושהי שאלה, אז אחד באמת זה שובר לי את הדפוס האוטומט, קודם כל, כי זה מכריח אותי רגע לחשוב על מה התשובה ומה יש כאן. ודבר שני, זה גם מאפשר לי להביע באמת דברים שבאמת חיים בי, שאני בתוך הלחץ והסטרס של החיים, אני, כמעט אנחנו לא צריכים לעשות את זה. זאת אומרת, דיברנו פה גם הרבה על אתה דיברת על הקשבה, זה רגע גם להקשיב לעצמנו. כי כשאני שולף שאלה שאני צריך לענות עליה, אני צריך רגע לדבר עליה, אני קודם כל רגע מקשיב לעצמי, מה השאלה הזאת היא מעוררת בי. סתם, הייתה פה שאלה של כמו מה הפחד הכי גדול שלי, אז רגע, אני יכול רגע פתאום לעצור ולשאול את עצמי את הדבר הזה קודם כל, נכון? מה הפחד הכי גדול שלי, ולהקשיב מה עולה לי מתוך הדבר הזה. וזה משהו שאנחנו לא...
לא עושים אותו כמעט ביום-יום שלנו, אנחנו לא עוצרים לשאול את עצמנו שאלות בכלל. אני רוצה להגיד רגע משהו על הקשבה, מקודם אמרת, אני חושבת שזה באמת, יש את הצד ששואל ויש את הצד שמקשיב, והצד שמקשיב יש לו אחוזי הצלחה מאוד גדולים כאילו בדבר הזה, כי גם להקשיב זו אמנות, כאילו רגע לדעת להקשיב ולא לספר לעצמי את כל הסיפורים שיש שם מסביב, ולא להגיב ולא לתקן ולא למצוא פתרונות, אלא רגע רק להיות בהקשבה, וגם זה ככה שוב תכונה גברית חזקה, אבל לא רק, כאילו יש כאלה שגם אני הרבה כאילו ישר בראש אני כבר יודעת את הפתרונות כאילו, ואז אני אומרת את עצמי, אבל מי מבקש ממך פתרונות, רק רוצים שתקשיבי. ואז רגע באמת המקום הזה של לשבת ולהקשיב באמת, וגם בראש להפסיק לספר לעצמי סיפורים עכשיו, זאת אומרת, אתה היית איתנו במשחק, נגיד ששאלתי את ערן מה אתה רוצה לעשות ואתה מפחד לפגוע בי, בגלל זה אתה לא עושה את זה, אז הוא דיבר על זה שהוא רוצה לנסוע לחול. עכשיו האוטומט זה, יואו, אלה משמור, מה אני עושה עם זה עכשיו, ולמה, ואיך הוא ינטוש אותי, והוא ישיר אותי זה, ואתה יודע, כאילו אני יכולה לעשות פה אלפי סיפורים מהדבר הזה. אבל רק הוא שיתף, כאילו, אני יכולה גם רגע לשבת ולהקשיב לדבר הזה, ולהגיד, כשיגיע היום נדון בו, נעבור את זה אז, כאילו, וזה לא קשור אליי, וזה לא קשור לאהבה שלו אליי, וזה לא קשור, כאילו, לשום דבר כזה, זה מה שהוא שיתף עכשיו, וגם זה מה שצריך לדעת. וגם טוב לדעת. וטוב לדעת, אני אקנה לי כרטיס חלופי, למקום אחר. אבל אני באמת רוצה לשאול, הרי זה לא משחק חד פעמי. נכון. שגמרנו את כל השאלות, וזהו, נעביר את זה הלאה לחברים שיעשו, הם אינטימיות. זה משחק להעמקת, כתוב כאן, העמקת האינטימיות. אז איך אנחנו עונים אחרת על אותה שאלה, בפעם הבאה שהיא עולה לנו? אני חושב שיש פה כמו סוג של סרגל מאמצים, כמו שעולה לנו בטירונות, אוקיי? וכשאתה פוגש שאלה פעם ראשונה, אז אתה כנראה תעניין עליה מרובד מסוים. אוקיי, מה שאתה כרגע יכול להכיל בלהוציא, וכנראה גם מה שהצד השני יכול להכיל בלקלוט או לקבל או לשמוע. ובפעם הבאה שאתה מגיע לשאלה הזאת, אם, אוקיי, אז על הדבר הזה כבר דיברנו, אז עכשיו צריך רגע לרדת קומה מתחת, ולהעמיק כאילו למקומות נוספים. ובעצם זה הדרך שהשאלות עובדות, כאילו, כל פעם תפגוש אותם במקום יותר עמוק, כי כבר הדברים הגבוהים יותר כבר דיברנו, כבר עסקנו בהם, הם כבר ידועים, ואם באים רגע מתוך פתיחות למקום הזה, מתוך גם איזושהי אולי תפיסה או הבנה שתמיד יש עוד לאן להעמיק, תמיד יש עוד לאן להעמיק, תמיד יש עוד רובד, תמיד יש עוד עומק שאפשר להגיע אליו, אז, ואז זה מכריח אותי רגע לחפור למקום הזה ולהביא משהו חדש, משהו עמוק יותר. כן, וגם אנחנו לא מזמן היה, ערן שבר את היד, ואז היה קלף שהוא כל הזמן יצא לו, כל פעם. תהיית שם. ומה אני צריך עזרה ולא מה זה בקש. וכמה קשה לו לבקש עזרה. והוא מצליח לענות על הקלף הזה כל פעם מחדש, זה אומר כאילו כבר פעם רביעית שזה יוצא לך ברצף, ואתה עדיין לא יודע לענות, והיד שלך שבורה, כאילו. מה אתה לא מבין? אז הקלפים גם לא סתם יוצאים, כנראה אנחנו מקבלים את הקלף המדויק שאנחנו צריכים לקבל אותו. וגם אם כבר ראיתי אותו פעם ראשונה, פעם שנייה, אז רגע, אז כנראה שיש פה משהו שעדיין אני לא אומר אותו, אולי יש עוד דברים שאני באמת יכול לדבר עליהם בהקשר הזה. בואו נרים איזה קלף. נעשה שלושתנו. יאללה. סומכים עלייך. שימו לב, שימו לב. ככה משחקים. והקלף שיצא הוא... אם הייתי פייה, או אם היית פייה, שיכולה להגשים לי כל משאלה, לשנות משהו בעצמי, מה הייתי מבקש ממך? אז מי הפייה? אני הפייה, אתה מבקש. איזה יופי, שניכם תהיו הפיות, שניכם תבקשו, אל תדאגו. משהו לשנות בעצמי. אני חושב שבאיזשהו מקום, אני עשיתי לזה המון עבודה, אני חושב בשנים האחרונות, אבל אני חושב שבאיזשהו מקום הייתי רוצה להביא עוד איזשהו רובד של כלילות לחיים שלי. זאת אומרת, יש לי את הצדדים מאוד רציניים, מאוד אחראיים ומאוד מחויבים לכל מיני דברים, ואני עשיתי המון עבודה בלפרק את זה, אבל אני חושב שיש עוד איזשהו רובד שהייתי... אחרי הברמן והדי-ג'יי וה... כן, כן. בגלל זה הוא פגש אותי כנראה. כן, בדיוק. כן, אחד הדברים שאני מאוד אוהב. המקלילה בעם. איזה יופי. ואצלך? אני הייתי מבקשת כלילות במובן אחר של פחות להעמיס על עצמי את החיים. כאילו פחות
כן, יש לי נטייה כזאת להעמיס עוד ועוד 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 דברים, וכאילו רגע פחות, פחות מהדבר הזה. לעשות פחות, לעשות פחות, להשיג יותר. לנשום יותר, כן. לנשום יותר, חוק המאמץ המזערי. כן, זהו, זה אפילו לא צריך שהוא יהיה מזערי, אבל שהוא קצת יהיה פחות ממשהו. לא, הכי מזערי זה do nothing, accomplish everything, כאילו לעשות כלום. אבל כן, פשוט פחות לעשות. אצלי זה היה יותר התמסרות. ממש להסכים להתמסר עד הסוף למשהו שמרגש אותי ומלהיב אותי. אני נוטה לעשות הרבה דברים בו זמנית, אפרופו הרבה פרויקטים. מצאת לך מאיזה פייה לבקש את זה? זה לא הפייה הנכונה לבקש את המשלות האלה. אבל ההתמסרות היא משהו שהייתי מבקש מהפייה, בטח עכשיו בתקופה הזאת. מה החלום שלכם לחבילת קלפים, לבייבי הזה? הוא רק בין שבוע, שבועיים. ממש, ממש של דור. לאן אתם מכוונים איתו? אני שואל שאלה כזאת, כי אני יודע שלרן יש מספרים בראש. אין לי מספרים בראש, יש לנו את המהדורה הראשונה שהגיעה לארץ, וכאילו קודם כל כמובן שהיא... אני לא מאמין שעוד נשארו כמה חפיסות, אז יאללה להזמין. אז כמובן אנחנו רוצים שהיא תמחר. אני חושב שאבל ברמה הגבוהה יותר אנחנו רוצים, כמו שוורד אמרה קודם, זה באמת לעזור להטמיע איזה שפה חדשה. אני חושב שהשפה של האינטימיות זה שפה מאוד נדרשת, במיוחד ב... אני חושב בזמנים המאוד קיצוניים ומאוד כאוטיים ומאוד פלגניים וכוחניים של שנאה ושל רוע ושל כל מה שאנחנו חווים מבחוץ. ואם נתחיל להביא את זה רגע קודם כל אחד לחלקת אלוהים הקטנה שלו, אז הדבר הזה פשוט בסוף יעדהד, אין לי ספק, אתה יודע, אז יכול להיות שאני אעשה את זה עם הבת זוג שלי, או אחר כך במפגש חברים כמו שיצאנו להיות כמה פעמים, ופתאום אנשים יוצאים קצת אחרת משיח כזה, מאינטראקציה כזאת. אז זה ככה, לפחות מבחינתי. כן, אני מרגישה אתה יודע, אני מרגישה שיצרנו את זה בשבילנו, קודם כל. כן. כאילו, זה התחיל מאיתנו, ממשחק שלנו, וזה בשבילי זה עדיין תמרור כזה, למה אני רוצה בחיים שלי. ומדי פעם, כאילו, חפיסות על ידינו, כאילו, מוצאים קלף בתוך השגרה של החיים עדיין, אז עברו את זה איזה מין זרקור כזה שאני רוצה ללכת. ואתמול עשיתם הרצאה ביחד, וזה משהו שמתפתח, שאתם מגיעים לכנסים ולפסטיבלים. גם עשינו להרבה זוגות, זאת אומרת, יצאנו כבר כמה פעמים לעשות שזוג הזמינו לביתם, ואז הזמינו עוד 6-7 זוגות חברים, ואנחנו מגיעים ואנחנו עושים ערב כזה לכולם ביחד, כל זוג בסוף מקבל קלפים ומשחק עם עצמו, זה לא, אתה יודע, אנחנו לא מצפים שכולם יקפצו ועכשיו כאילו ישתפו, זה ממש לא הסיטואציה, אלא כל זוג יושב ומשחק עם עצמו באיזשהו שלב, אז אנחנו עושים גם דברים כאלה. אבל זה גם כיף לקבוצה, אנחנו היינו קבוצה הטרוגנית, היו שם צעירים בני 20 פלוס ומבוגרים בני 60, וזה היה ממש כיף לשתף, ומה שלא רוצים אומרים עבור, אני לא חייבים לענות על כל שאלה אם זה לא מתאים. כן, אתמול בפאב, אחרי שהסתיימה ההרצאה, אז ישבו שם, ישבנו עם קבוצה של חבר'ה גם שככה חברים, מכרים, ואמרנו להם יאללה בסוף כזה בואו כל אחד שישלוף קלף. וישר זה לקח אותנו לתוך שיחה עמוקה, כאילו, עכשיו זה היה רגע לפני שהתפזרנו, ובכל זאת זה הכניס את הוורונו, אנחנו באים למפגשים האלה איתכם, כי אין לנו מקומות אחרים בחיים, כאילו, לנהל את השיח הזה. וחברים באים ומדים, כאילו, שטוב, יאללה, הולכים לצלול. אז כן, באיזשהו מקום, זה משהו שהיינו רוצים, אירן אמר על הרבה זוגות, בעינינו זה לא עוד בילוי סרט, או עוד פעם נלך לא יודעת מה, לפאב, כאילו, הקרוב אלא, זה רגע בוא באמת, כאילו, בוא נביא עוד חלקים מאיתנו לתוך העולם שלנו. איזה כיף. אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה. תודה שיצרתם את זה, תודה שהבאתם את זה לעולם, תודה שהגעתם לפה היום וחשפתם את זה לעוד אנשים. אני חושב שבאמת זאת מתנה אמיתית לעולם. אני אישית אמרתי, רכשתי שלישייה ונתתי כבר שניים לחברים. ואני אמשיך לקנות עוד ואתן לחברים, כי זה מתנה הכי טובה. אני רוצה את זה לילדים שלי, אני רוצה את זה לכל המכרים שלי, וזה השפה שאני רוצה לראות בעולם, עם כל הלב, על אמת. אז תודה לכם, ותודה לכל מי שהקשיב לנו. אהבתם? יאללה, תהיו נדיבים.
שתפו חברים, עכשיו תעשו שר, עכשיו ברגע הזה לכל מי שזה יכול להיות רלוונטי לגביו, כל מי שיכול ליהנות מעוד קצת אינטימיות, לפתוח את הלב, לדבר, להוציא את מה שיש לנו פנימה, או להקשיב לאנשים שאנחנו באמת אוהבים. תודה שאתם פה איתנו, תודה לכם. תודה רבה. ולהתראות. להתראות.